שלום, בטיסה 583 לוורשה? כן, התלבשת לבד? כן, זאת בעיה. אולי כובע במקום הכיפה, אנטישמיות וכן. כן, שמעתי שזה רעיון טוב, סבבה. ואולי גם תדבר אנגלית? אוקיי, גוד איידיה. ואולי גם תשים את הבגדים האלה, כי כבר בטוח. אוקיי. תודה. Thank you. Thank you, שימילה. אם כן, משלח דדים במדים האחרונה, חיילים הונחו לנוע במדים רק במחנות ההשמדה, מחוץ למחנות ההשמדה, קיבלו הנחיה לא ללבוש מדים, כולל בטקסים רשמיים. הסיבה להנחיה לטענת צה"ל, טעמים ביטחוניים. נועם, אתה היית שנה שעברה כעיתונאי, ליווית המשלחת של עדים במדים. אני יצאתי האמת לפני שנה, לפני שנתיים. נועם אמיר, כתבנו הצבאי. לפני שנתיים כשליח מעריב, הצטרפתי למשלחת כזו של עדים במדים. צריך להגיד, אולי המפעל החינוכי הצבאי הגדול ביותר שקיים היום במדינת ישראל. בכל שנה נשלחות משלחות קצינים, נגדים, אנשים שהולכים למסע הזה עם מפקדי משלחות, באמת משלחת רשמית ומסודרת, שיוצאת בצורה, כדי ללמוד בעצם את המורשת שלנו שם. אחד הדברים המדהימים בסיפור פה, זה שמשלחת עדים במדים, הסמל המובהק שלה, זה העובדה שקצינים ונגדים על מדים רשמיים, ייצוגיים, מסתובבים גם במחנות השמדה ומקיימים בכל סוף יום, טקס צבאי מלא על אדמת פולין. טקס צבאי מלא עם כל הסימנים שלו, עם, על פי פקודות מטכ"ל. כן. הסיפור של ליטל שמש מביאה היום באתר ערוץ 20, לפיו ההחלטה החדשה לא ללבוש יותר מדים, מדאיגה בצורה באמת באמת מעוררת פלצות. אולי זה קשור לבטיחות האחרונה. סביר מאוד להניח שההחלטה היא החלטה שנובעת מהגדרה של מה שנקרא שבק. מי שמאבטח את האירוע הזה בפולין זה בעצם השבק. והם, לפחות ממה שאני יודע מאותה המשלחת שאני הייתי, יש שני מקומות שבאמת אסור להסתובב על מדים. בגלל שהם מסתובבים בתוך ערים גדולות, אני לא זוכר את השמות שלנו. לדעתי בקרקוב לא מסתובבים במדים. אבל בדיוק, יש באמת מקומות שבהם העצימות האנטישמית היא גבוהה, לא מאפשרים להסתובב במדים. אבל פה, כשהוא אומר, וכשהעדים שהגיעו לליטל שמש, מדברים על כך שגם בטקסים רשמיים, הקצינים והנגדים מבקשים להוריד את המדים, לעניות דעתי הצנועה זה אירוע בעייתי לחלוטין. בעיניי הרבה יותר גרוע זה התוכן שמלמדים אותם, ואני יצא לשוחח עם כמה קצינים בכירים, שכדרכם של קצינים בכירים קצת פוחדים לדבר ולהביע את דעתם. איזה תוכן מלמדים? ומלמדים, והתוכן... המדרון החלקלק. בסוף אתה חלקלק. עכשיו אני אגב אגיד עוד משהו. בעיניי ללכת על מדים ועל אדמת פולין זה מגוחך. לך על מדים על אדמת גרמניה. אני חולקת על נועם, הקולגה שלי. אני חושבת שהמפעל הזה הוא לא מפעל חינוכי. על השואה לא צריך ללמוד דרך סיורים במחנות. ואני גם רוצה לומר בקשר לחיילי צה"ל, אם אתם לא הולכים לכבוש את פולין, שאני לא מתנגדת, אין לכם מה להסתובב שם במדים. אני אגיד לך עוד פעם, מילא, תקשיב, עזוב אותך. זה כל הנסיעות האלה לפולין, אחרי זה קוראים על קבוצה של תיכוניסטים שהיו בפולין, ובערב בילו בבר והשתבחו. אז עולם אחר, עולם אחר. אתם לא לדבר! רגע, רגע. אני כמו עירית נגד הנסיעות לפולין, אבל אם אתם נוסעים לפולין, שזה מסחר ומכבסת כספים של סוכני נסיעות, וצ'ופרים לנגדים, תעשו את ההבדל. באושוויץ תלכו עם מדים, אין שום סיבה לא בגטו. בקניונים של קרקוב תלכו עם מדים. אבל הם לא הולכים ולא מדברים על קניונים, מדברים על טקסים, על טקסים רשמיים שמנהלים בסוף היום. בוורשה נגיד. אני בעיקר רואה במה שנועם וליטל שמש מביאים, עדות להחמרת היחסים בין ישראל לפולין. באפריל אמור להיות טקס לשחרור גטו ורשה. ישראל ופולין לא הצליחו... מרד גטו ורשה, גטו ורשה לא שוחרר. ישראל ופולין לא הצליחו להגיע להסכמה לגבי נוסח 55A, לגבי מי שמאשים, מי שמדבר על האשמה של פולנים, וזו הידרדרות במצב. אני מסכים איתך, עירית, הערה אחת רק על מה שאמרת. תראי, אני באמת דיברתי עם קצינים נגדים בצורה מאוד פתוחה. אגב, מפקד המשלחת היה מי שהיום מפקד פיקוד המרכז, זה אלוף נדב פדן. אני רוצה להגיד לך שהעדות שלהם, האישית שלהם היא שהם חזרו אנשים אחרים. אני ריינתי אותם שנה אחרי שיצאנו למשלחת, והם מעידים על כך שהם חזרו להיות הורים טובים יותר, מפקדים טובים יותר. יש משהו מאוד עמוק במשלחות הללו. והחלק הזה של לובשים מדים, בטקסים הצבאיים, בתוך מחנות ההשמדה, להסתובב בכל רחבי פולין על מדים, יש לזה משהו מאוד עוצמתי, מאוד מיוחד. אחת ההחמרות הגדולות הן שאפילו לא מרשים להם להסתובב שם עם כובע, או עם כפפות. אלה תמונות, אגב, שאנחנו צילמנו במשלחת שאני הייתי, מה שאתם רואים כאן על הקיר. אתם יכולים לראות, הכפור פה הוא ברמות שאי אפשר לתאר אותו, המספרים פה הם מינוס. ואנשים מחויבים לעמוד, זקופים,
עם מדים ללא מעילים, זה אומר שמדובר פה בטקס צבאי ממלכתי רשמי, ללא כפפות. הילדים שתהיו שם וללא ספק זה השפיע עליהם? חד משמעי. אני יכול להגיד לכם משהו קטן, אני מבין את הצורך בנסיעה ואני מכבד את הנסיעות של הצבא, יכול להיות תהיות לגבי התכנים, ואתה יודע, זה קצת אירוני שהטקס על מרד גטו ורשה מתקבל במחלוקת, כשהמרד עצמו היה מרד במחלוקת ששני ארגונים שונים לא הסכימו להתאחד ימין ושמאל. אממה, אני רוצה להגיד משהו על אותה טיסה מפורסמת, וזה תמיד טיסה מפורסמת מעל אושוויץ, שלא מעל אושוויץ היה צריך לטוס, מעל גרמניה צריך לטוס, אבל מגרמניה קונים צוללות בזול, ומגרמניה מקבלים שילומים, אז את כל הווג'רס הצבאי לפעמים אתה יכול לעשות, הרי מי שרצח את היהודים, מי שהכין את מחנות המוות, מי שהצבא שלו רצח יהודים, היו גרמנים. אבל רגע, רגע, רגע. ואיתם אנחנו לא פותחים חשבון. נכון, ועל הגרמנים לא מדברים מילה, לא שומעים פה.